כולם, איזה... Подожди. אוקיי, שלום, בוקר טוב לכולם. אני שמחה להתחיל כך היום, עם שיחה עם אישה שאני מאוד אוהבת וגאה בהישגים של קבוצה שלה, ובכלל, הדמות של אלונה חנוכוב זה משהו אגדי. זה פעם יכתבו על זה כנראה איזה פרק חשוב בספר של דוטרה ישראל, ובכלל. אלונושקה, רציתי לשאול אותך, תגידי לי בבקשה, אני יודעת שיש לך קליניקה עמוסה בלקוחות. הלקוחות מוכנים לשלם לך כל כסף, רק תקבלי אותם. את כאילו מתפרנסת ברמה כאילו גבוהה ובכבוד, ולמה את צריכה את כל הבלגן הזה של דוטרה? אנשים, שיחות, נסיעות, לסחוב דברים. למה? כאילו, אני מבינה שצריך להיות משהו מאוד משמעותי בשביל שבן אדם יעזוב עסק שהוא גם אוהב אותו וגם עסק שמפרנס אותו, יצא מהבית והתחיל להתרוצץ ברחבי ישראל בשביל להעביר לאנשים את החומר ומידע וידע של שמנים. נו, תעני לי. בוקר טוב לכולם. התחלת מזה שהתרגשת יותר מדי אותי. לא חשבתי על מילים כאלה, על שאלות כאלו. יאללה, שיהיה בוקר טוב עם VMG. קוראים לזה קפה עם אלונה, אבל בזכות פולינה הבנתי שזה VMG עם אלונה, כי אסור לשתות קופה בבוקר. למה? אני אסביר לך למה. כי החיים שלי זה אך ורק אהבה כלפי אנשים. אך ורק. לפעמים זה מוגזם, ואת יודעת את זה מאוד טוב. חד ואני משמעית. יודעת, אבל כל בן אדם בוחר בשביל עצמו מה שהוא רוצה. ואני מאוד אוהבת את הקוסמטולוגיה שלי, ובניתי את העסק בגפרור אחד, בגפרור קטן קטן, כל, כאילו, כמו שאומרים, שברתי קירות מתי שלא הייתה עבודה, מתי שהתחלתי התחלתי להבין מה זה אמונה של אנשים לפני מספיק שנים, שהתחלתי לעבוד וניהלתי קליניקה בתל אביב לפני המון שנים. אבל הבחירה לדוטרה, למה? כן. קודם כל, זה לא מתחבר לה. את יודעת, יש זה, אנשים זה, שיש להם עסק שהוא בבעיות, ואז הם מחפשים פתרון נוסף, וזה נכון לחפש עוד דברים, ואז דוטרה באמת יכולה לעזור להם, אבל בן אדם שעסק שלו משגשג, שהוא בשיא של כאילו ביקוש, למה להכניס עוד משהו שכאילו מפריע לך בעסק? בואי נהיה אמיתיות. הדוטרה הרבה, אז זה הרבה בא על חשבון אנשים, העסק, זה על חשבון היום העסק. כן, היום זה בא בחשבון העסק, בחשבון המשפחה, ובדיוק אמרתי בזום הקודם, ולא דיברתי על זה, אהבה. למה? כי אני חיה ואני יודעת מה זה תוצאות של הבקבוקים, ואם אני יודעת שעזרתי למאות אנשים, אני לא יכולה להגיד שעזרתי לאלפים, תלפים, לא יודעת, עזרתי למאות אנשים, וצלצולים, אלונה, את לא יודעת מה זה עשה לי, מי כזה קטן, עד כזה ענק, אלונה, את לא יודעת מה זה עשה, וכולם יודעים שאני בן אדם לא כל כך בריא. ואני נופלת לפעמים, נופלת לא בזה שאני נופלת פיזית, אני כן נופלת פיזית, אני נופלת באנרגיות, אבל אני אוהבת לדבר על זה. אני ארומתרפיסטית כבר המון שנים, עוד לפני דוטרה, עוד לפני, והבנתי שהבקבוקים האלו לימדו אותי לנשום, לימדו אותי לסלוח, מה שלא היה אפשר לסלוח. לימדו אותי לחיות עם מה שהיה אי אפשר לחיות. אז למה אני בן אדם שלא יכול לשתוק? ואני בן אדם שרואים אותי, אני כבר יודעת את זה, שלא משנה איפה אני נמצאת, רואים אותי, כי אני לא יכולה לשבת בשקט. והסיפור שלי בדוטרה לין, בדיוק אמרתי שלפעמים אני שומעת שאני מוכרת את הסיפור ההצלחה בבריאות שלי. למדתי בזכותך להיות לידרית אחרת, לא להיות לידרית ורודה עם המשקפיים ורודות.
אני לומדת להיות קצת יותר חזקה, אבל עם אותה אהבה. אני אוהבת בקבוקים, והחלטות שלי, למה? כי בקוסמטולוגיה, בחדר עבודה, שאני עובדת עם שמנים אתרים, ושהגעתי מדע של טבע, הטבע עשה מה שהיא עשתה. אני רוצה לפעמים לצעוק בחוץ, חבר'ה, תרשו לעצמכם לקנות ערכה, ולא משנה איזה ערכה, זו ערכה ביתית, זו ערכה ארומטאץ'. לא לאחרונה הבנתי שהארומטאץ' זה משהו מושלם. זו ערכה אופיס או אמושיונל קיט. אפשר לדבר על הבקבוקים שנמצאים אצלי בבית, אני יכולה לפתוח מחסן של דוטרה. אני אוהבת את זה. אני אוהבת את החדר העבודה שלי, שאני עובדת באהבה, ורוב האנשים ממכם יודעים איך אני אוהבת מה שאני עושה. זה אהבה, זה בחירה שלי לפס... לפס... תראית, להפסיד. להפסיד בעסק, וזה כן מה שקורה. אבל אני עושה בינתיים את זה בראש בטוח. למה? כי חשוב לי מה שחשוב לי. כל אחד עושה בחירות שלו, וזה לא קל. אולי לנה יכולה ממש. להגיד שזה קל. שמעתי, מי לנה, יכול להגיד? מי יכול לא, להגיד קל? נראה לך? יש תקשיבי, בדות, את יש, יושבת בקליניקה שלך, באים אנשים אלייך, מנשקים לך ידיים על זה שטיפלת בהם, ואת לא צריכה לעשות שום כאילו עומס כאילו פיזי, ברור שעסק דורש ניהול ויש דברים, אבל כל עסק זה ככה. אבל עסק של דוטרה, כמו שאת עושה את זה, כמו שאת הגעת לתוצאות שלך בדיימונד קלאב, זה משהו מעבר. אני באחד מהפגישות שמעתי כמות המפגשים שעשית בשלושה חודשים, מספטמבר עד נובמבר, הייתי בהלם. אני רוצה שעכשיו מי שאיתנו פה ישמע כמה מפגשים עשית במסגרת של דיימונד קלאב. אני כבר לא זוכרת, לא משנה. אני זוכרת, זה היה כמות 29. 29 מפגשים, שכל מפגש אצל אלונה, תבינו שזה קצת חתונה. כאילו, בקטנה, המון כיבוד, ודוגמאות, ודברים, ומתנות לאנשים. וואו, עכשיו 3 חודשים, 29 אירועים. 29 אירועים, זה משהו פשוט לא רגיל לגמרי. עכשיו, אני רוצה להבין, איך הצלחת לדחוף את כל זה, כן, לעסק שלך? מה עשית? איך עשית את זה? במיוחד שיש לך באמת מצב בריאותי מאוד מורכב. אז אני רוצה לשמוע, עשיתי את זה איפה עם הסוד שלך? הקבוצה. אני יכולה להגיד הסוד לך רק דבר שלי, אחד. יש כן, לי סוד. סוד נו, ענק. כן. סוד כבד וקל מאוד. סוד שקוראים לזה קבוצת הפניקסים שלי. הנה הפניקס. כן, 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 רואים. החלום. הסוד שלי זה חלום. חלום והמחברת הזאת. זו מחברת של הצלחה. זה יום ראשון שהגעתי ללנה לוי. כתוב פה. הגעתי ללנה לוי לפני 1.5 שנה, במחברת של מיום הראשון, אני כותבת הכל, תסתכלו, אני כותבת הכל ומסמנת מה שעשיתי. עשיתי את זה, סימנתי, עשיתי את זה, סימנתי. זו הצלחה. וקבוצה, הבנות שלי, שאני לא נושמת בלי בנות שלי. מי עשה אותי? 2 אנשים שלא נתנו לי אף פעם להרגיש שאני מתחתיים, זה לנה לוי וסופיה שטיין. והמון אנשים שאני חושבת שאף פעם לא נתתי להם להרגיש שהם מתחתיי. למה? כי יש לי 2 מורות, לא רק מורות, יובל לוי בתמונה, שדיבר איתי ותמך ועשה, אלא תאומים, פשוט להבין שאנחנו לא קונקורנטים, מתחרים, מחקרים, איך? מתחרים. נכון, שאנחנו לא מתחרים אחד לשני, כל נכון. אחד לומד מהשני, וכל עוד שבן אדם, אין לי קינה, אני לא יודעת מה זה Ты можешь המילה еще הזאת, горяченького добавить, пожалуйста? אני לא יודעת מה זה קינה. אולי מוזר לכם לשמוע את זה, אבל חייתי ככה. ואני לא יודעת מה זה
אה, ל- לצעוק לבן אדם, לא. אני גם אימא כזאת. אבל מה יצא מזה? לעשות משהו ולא לעשות את זה בשביל וי. אף פעם לא עשיתי שום דבר כוי. אבל אנשים שמכירים אותי לפעמים טועים. למה? כי אני משוגעת על вкладывание, השקעה. השקעה לקבוצה שלי. ומי כמו, זה בן אדם היחיד, אני חושבת, חוץ מהקבוצה שלי, מאמין לי, ולא מהבת הראשון, אני חושבת, לנה, את הכרת אותי ככה, אמת, שאני עושה את זה מכל הלב. אני לא חושבת מה עשיתי, כמה עשיתי. אני חושבת כמה שמח זה נותן לבן אדם. זה עכשיו אני הצלחה. מבינה, את פשוט בן אדם, איך אני קוראת לכמונו, כן? אני משוגעת. אז ככה אנחנו פה, אמרתי, מה זה? כן, מה לעשות, ככה אנחנו, כי זה לא הגיוני מה שקורה פה, אבל באים אלייך אנשים, איך את בוחרת אותם? איך הם באים אלייך? מי זה האנשים שבעצם הקבוצה הזאת האגדית, שאת קוראת לה קבוצת פניקסים, כן? אה, מה את עושה? איך את בוחרת? איך את בונה את הארגון? כי אני רואה, יש פה ארגון, לא רק תבזורת אנשים, יש אנשים שמגובשים מסביב הרעיון, ואת כבן אדם דולק, את מושכת, כן, אבל עכשיו, כשבאים אנשים אלייך, איך את מחליטה? מה את עושה? כל אחד, את בונה לו תפקיד. תספרי לנו קצת, מעניין. אני כן, אני לא מבקשת מכל לידר שלי לרשום אנשים אך ורק. חס וחלילה לא. וזה באמת חס וחלילה. אם היא לא יודעת לרשום אנשים, אבל היא יודעת לעשות מה שהיא עושה, אה, מצגות, וידאו, פרסומים, עוזרת לי הקבוצה שלי, אנחנו בסינרגיה. איך אני פשוט מחליטה שהיא עושה את זה ולא את זה, ויהיה לי עם זה קל. למה? כי היא עושה את זה כמו שאני לא יודעת לעשות את זה. ואני טכנופובית. מי יחשוב שאני בניתי תוך שנה וחצי פלטינום, ואני טכנופובית? זה סוד, כן? אבל הבנות שלי עוזרות לי שאף אחד מכם שמדברים איתי בטלפונים, שאני רושמת אנשים, אני רושמת אנשים לקבוצה, מי מכם יודע שלא רשמתי את אף אחד עד היום? למה? כי ידיים שלי עושות את זה. בניתי אה, אהבות, בניתי עיניים. אני מסתכלת לבנות, הלידריות שלי והבנים, יש לי כבר בנים, לא, לא חייבת שבניתי, להגיד לך המילה משהו נכונה. לגבי גברים בקבוצה, את יודעת, אומרים גברים זה סימן לכסף. אם יש גברים בקבוצה, אז זה סימן שהקבוצה הזאת מסוגלת לייצר תזרים כספים. זאת אומרת, בנית באמת מנגנון, ואני רוצה להגיד לך, עם כל הצניעות שלך, מה שאת מתארת, איך שאני רואה את זה מהצד, כן? את באמת, הניסיון שלך אולי הקודם בניהול קליניקה ובמקומות אחרים, הניסיון הניהולי הוא מאוד מאוד רלוונטי פה, כי בנית קבוצה שכל אחד בעצם מתפקד כחלק מהמנגנון אחד שלם, ואז יש את הסינרגיה שאת מדברת עליה, וכל אחד תומך ועוזר לשני, ואני יודעת גם, וגם אמרת את זה, שאת מצליחה לא רק לעשות סדר וחיבורים בתוך הקבוצה שלך, שאת גם מתחברת ומפעילה קבוצות שעל יד, מה שנקרא, כאילו את יוצרת קשרים שהם מעבר לקבוצה, וזה באמת לגמרי הישג שלך, כי אני מאמינה שרק בדרך הזאת היה אפשר להגיע להישג מטורף. את מקום ראשון בדיימונד קלאב של ישראל, גם בעונה הקודמת וגם בעונה הזאת. זה באמת, מרגע שנכנסת לזה, את מובילה. יש לי חשדות שהדיימונד קלאב הבא, הוא יהיה האחרון שלך, כי תגמרי אותו בדרגת דיימונד. כבר אין לך ברירה כמעט זה שאת אה, עושה את העסק כל כך נכון, זאת אומרת, התלהבות שלך האמיתית, אהבה לאנשים, אהבה לשמנים, והקבוצה שבנויה נכון, אני חושבת שזה באמת חלום של כל אחד מאיתנו, וחשוב שאת מדברת על זה, כי את עשית את זה, ואפשר לעשות את זה. כן, לפעמים אנשים, פשוט צריך להיות כן, מה שאני חושבת, לנה. לקחתי את זה ממך. אני אגיד אמת. לנה לוי ואלונה חנקוב שהגיעה בתור אפס.
אני יודעת שהבנת את המנהיגות שלי, אני יודעת את זה, ואני כבר בזכותך יודעת לפתוח פה, בצורה אחרת. אה, שעזרת לי, ואתם כולכם יודעים כמה אנשים יש תחת לנה לוי. ואם אני אגיד לכם שהיה לי קשה מאוד חצי שנה ראשונה, אם אני מתקשרת, לא התקשרתי אף פעם ב8 בבוקר, כי אני לא קמה ב8 בבוקר, באחד בלילה, באחד בצהריים, לא משנה, 6 פעמים ביום, אף פעם, אני אומרת לכם, תקנו בי, לא היה שהיא לא ענתה. היא כתבה, לא משנה איפה היא הייתה בשנה הזאת, למדתי ממך, אין לך את הכתר. מי מורה שלנו בחיים? הבן אדם שאנחנו מסתכלים עליו. אין לך כתר, לי גם אין כתר. כל עוד אני אראה לקבוצה שלי, לא שאני אראה, אני כזאת ואת כזאת, וסופיה כזאת שלנו. אנחנו לא נותנים להרגיש לאנשים, אני אף פעם לא ראיתי שלמישהו נתת להרגיש מעט אמת. איזה גודל יש בך. למה? כי את איתנו באותו גובה, ואני איתם, בגובה שלהם. כל עוד לידר לא אומר, אני אמרתי, אני ככה ואני ככה, אין לי את זה. אלונочка, זה מאוד פשוט. ברגע שאני רואה שאת, כאילו, אנחנו, בוא נגיד ככה, אצלך יש בנות שהן שוות לך, ואת שווה לי, כי אנחנו אותו דבר, פשוט, את יודעת, זה כמו שאת שותלת, לא יודעת, איזשהו גרעין, כן, באדמה, ואת מראש יודעת שיצמח ממנו עץ ענק, כי את יודעת מה היכולות שלו, מה יש בתוך הגרעין, מה הגנטיקה שלו. עכשיו, לפעמים את רואה שתיל, ואת יודעת שהשתיל הזה הוא בטוח יתפתח לעץ, כי זה, אז כאילו אם את אותו סוג העץ, רק טיפה יותר בוגר, בשנה, שנתיים, 3, שגדלת אולי בתנאים טיפה יותר טובים, אז למה שכאילו לראות את אנשים אחרים כי פחות ממך? כי הם פשוט בפאזה טיפה אחרת. אני רואה את הקבוצה שלך, אני רואה את הבנות, הכרתי אותם בריטריט הקודם, אנחנו בעזרת השם ניפגש בריטריט שאת עושה עכשיו בסופש בין 8 ל-10 לינואר, אני יודעת מה העוצמה של האנשים האלו, זה באמת, כאילו, אנשים גדולים, כל אחד ואחד. לא אתחיל עכשיו לפרט את השמות, אבל לא יהלומים שלי, הם לא הם יהלומים, באמת, הם באמת, עיניים שלי והם ידיים שלי, והם, אמרתי את זה, הם זה אני. כן. ואז מה עושה תוכניות בחרתי להיות רוצה? לעצמי, בחרתי לעצמי אנשים שטוב לי להסתכל לתוך העין שלה. אני מסתכלת ואני מרגישה איך כיף לי איתה, איך כיף לה איתי, אני מרגישה את זה. כל לידר יכולה להגיד שיש לי יהלומים איתי, אבל... אמת, אמת. תגידי לי, איך את מסכמת את השנה? עכשיו באמת, עשית בשנה הזאת משהו אני אגיד לך, השנה התחלת, 25, כן. מה לא היה בה? אני לא הייתי לא אישה, לא אימא, לא קוסמטיקאית ב50%. אוי ואבוי. כן, טוב שיש לי לילה שסבלה אותי ממש, כי אבל מתי אני לא חושבת שהייתי שאת בחדר צודקת. עבודה, אני לא רגע, מסכימה, את יודעת מה, אני רגע, לא חכי, מסכימה. את אומרת, לא הייתי חכי, אימא, לא הייתי אישה, היית כן. חכי, היית חכי, איתם. פשוט היית חכי, אחרת. לא נכון. חכי. שנייה, אנחנו, עכשיו אני אענה לך, חכי. נו, לי היה חלום. אני הלכתי, אני ראיתי, ברוסית יש כזה דבר, תגידי להם, ויז'ו צל, не вижу препятствия. כשאני רואה מטרה, אני רואה את המכשולים בדרך. לא שאני לא רואה, אני אפילו לא יודעת אם הם היו. לא, דיברתי עם כן, חכי, אל נו, דברי, אני יודעת שאת... אבל מה שאני עשיתי, בעל שלי החזיק לי את היד, יש לי ילדים כבר גדולים, אחד בן נכון. 28, אחד בן 25, הם אמרו, אמא, את יכולה להיות חופשייה, גדלנו, תעשי מה שאת רוצה. התקשרתי, אמרתי, מרסל, שמואל, תגידו, אני חסרה לכם, אמנות, עוד פעם את מתחילה, תעשי, זה חלום שלך, אנחנו איתך. אז בגלל זה, בגלל האישור שנולד לי בסוף 24 נולד לי נכד, לא הייתי סבתא.
למה? כי בת שלי אמרה לי, אלונה, אני לא הבאתי אותה לעולם, היא בת מנישואים ראשונים של בעלי, התחתנתי עם גרוש. אלונה, זה חלום שלך? תרגישי. רצית את זה כל אז קיבלת השנים. ברכה, המשפחה אוהבים אותך, אז כן, בירכו אותך. אז זה זה... דרך אגב, לדעתי מאוד מאוד חשוב. כשמשפחה מבינה ומקבלת, את יודעת כמה בנות, כשמדברות על דיימונד קלאב, אומרות, תקשיבו, תעשו הסכם עם משפחה, תגידו שאתם נעלמות ל3 חודשים, שאתם לא בבית, תמצאו בביסיטר לילד, לכלב, לבעל, תמצאו מה לעשות, שיהיה שיתוף פעולה, שכולם יהיו מוכנים, שאתם, כאילו, לא כמו שהם רגילים, כי בדרך כלל, אנשים עם אנרגיה חיובית ואנשים חמים כמוך, הם נותנים אור בבית, ואז פתאום את נעלמת לתוך המקומות אחרים, להעיר שם, ואז אבל הם את יודעת מרגישים את כמה החוסר. פעמים היה לי חיים? היה לי חיים לעילית, היה לי חיים לסילבר, היה לי חיים לפרמייר קודם, אחר כך היה לי כן. חיים לסילבר, והתקשרתי ליובל, את לא יודעת, יובל, יובל, אני פרמיירית. ו... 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 כאילו הוא אמר, את בעטיפה של פרמיירית, מה זה, את דיימונד, זה מה שאמר בדיוק, לי יובל. מה יפה. אמרת לך עכשיו? ואחר כך התקשרתי ללנה. לנה, אני סילבר. אחר כך היה לנה, אני גולד. אחר כך היה בכי. בכי של 20 דקות, ולנה אומרת, אני יודעת, אני יודעת. לנה, אני פלטינום. כאילו, אם אתם חושבים אני זכיתי בך בסופיה. אני זכיתי שיובל ישב על ידי, שאת היית בבית כנסת עם דינה רבקה. לא הייתי איתכם, את אפילו לא הרגשת, הייתי עם יובל. אז כל זה חשוב לי, שיובל החזיק לי את היד. זה הכיף של גברים בדוטרה, לא כל הגברים, אם כל הגברים בעולם היו מגלים, שפה בדוטרה הם יכולים להגיע ולהיות מוקפים בנשים, שהן נראות טוב וגם מריחות טוב, ופשוט ליהנות מזה, כמו שנהנים מזה ששוחים בים, או כמו שנהנים מזה שנמצאים בגן פרחים. בעלי מדי פעם מפרסם בפייסבוק תמונות ממפגשים שלנו, ואז באמת חברים שלו שואלים, מה זה העסק שלך? במה אתה עוסק? למה אתה כל הזמן מוקף נשים? והוא אומר, והכי קטע שאשתי מצלמת אותי איתם. זהו, אז גברים, אתם מוזמנים להצטרף, נורא כיף אצלנו, ויש כסף, נכון. עכשיו, יש מה כסף. התוכניות שלך לשנה 26? שוב פעם, אתם שומעים המון לנה, תלמדו ממני. לפני חצי שנה התקשרתי אלייך, ואת אמרת לי, אלונה, את כמו רקטה. אני אומרת, איזה רקטה, לנה? אני לא חושבת שאני עושה את זה די מהר. אני עושה את זה לאט מאוד. ואת אומרת, אלונה, תעצרי קצת. אני אוהבת את כל מה זה מילים של לנה. אני אוהבת כל מה שאת עושה, אבל את לא בן אדם של 100% בריאות, תעצרי. ואני חשבתי שזה היה לאט. מה הרגשתי בדיימונד קלאב האחרון? קשה. וכן, יש זמן לזרוק את האבנים, ויש זמן לאסוף אותם. אני עוד לא הגעתי למצב לאסוף את האבנים האלו. אני לא יודעת איזה חכם אמר, חכם זקן אחד אמר, ברוסית זה נשמע כזה, בשבילי זה גדול. ואימא שלי, אני לא אומרת הרבה מילים של אימא שלי, אבל יש דבר אחד, היא אמרה, אין שום דבר בחיים שאת לא תוכלי לעשות. זה שאת לא רוצה, זה משהו אחר. אבל בן אדם יודע, מסוגל לעשות הכל. וכן, פעמיים ראשונה בדיימונד קלאב, כי בזכות הדיימונד קלאב שני הבנתי שיש לי סינדרום. יש לי סינדרום של בן אדם ראשון. בגלל זה היו כל כך הרבה מפגשות. קודם כל פרפקציוניזם, זה נקרא פרפקציוניזם ומצוינות, זה, להיות הכי טובה, כן. זה גרוע, גדלתי עם זה, זה. תשמעי, זה גרוע, את יודעת, זה גרוע, אבל עם זה מגיעים למקום ראשון. הציפיות לשנה הבאה, להמשיך לחלום. כי זה עדיין חלום שלי, והיום אני יכולה להיות גאה בעצמי. אני יכולה לקנות לעצמי. למה?
כי מה שיש לי, אין להרבה אנשים. יש לי אושר. יש לי אושר של הרבה זוגות של עיניים. הרבה זוגות עיניים שאני מסתכלת להם, שאני מתקשרת בערבים ואני אומרת, ברכה, דברי איתי חצי שעה בבקשה. חשוב לי. למה? כביכול אין לי כוח לדבר. דיברתי 12 שעות יום שלם. אבל חשוב לי לשמוע את הכל. דינה, דברי איתי. לרה, מה נשמע? אלצ'קה, אני רוצה לשמוע את הקול המדהים, המג'יק שלך. כאילו, זה הקנאות. יש לי בנות, פולינה שלא שמעה את הקול שלי יומיים, התקשרה אליי, אומרת, אלונה, הכל בסדר? איך? זה האגדה של אלונושקה, האגדה שאני חיה בה, האגדה שבניתי לעצמי, אנשים שאוהבים אותי מכל הלב, שאוהבים אותי משוגעת, אלונה, כמו שאלונה, לא עוצרים אותי. ברוך השם, כי למדתי אותם, אם אתם עוצרים את הכיף שלי, אז אני לא אמשיך. אז הם כבר לא עוצרים אותי. ליאנה למדה לא לעצור אותי. אני אוהבת להביא לאנשים שמח. אני אוהבת לראות, ואני ככה אמשיך את ה-26 שלי. רק אהבה, בעזרת השם, רק בעזרת השם. רק בנות. יהיה לך כוח, כי יש לך את היכולות ויש לך את הרצון, אבל פשוט צריך רק להתפלל שבאמת יהיה לך כוח להביא את כל הטוב הזה לעולם, ובאמת, אני גאה בך ופשוט ממש אוהבת אותך ומה שאת עושה ואנשים שאיתך ביחד. אלונושקה, תגידי לי, ואם יש אנשים עכשיו שגם כמוך החליטו לעשות סוויץ' מאהבה לשמנים ודאגה לעצמם ומשפחה שלהם, להוציא את זה החוצה ולעשות מזה עסק, מה היית כן. מאחלת להם? מה היית ממליצה? בתור בן אדם שעשה את זה עכשיו, כן, בשנה אני, האחרונה. שוב פעם, תחשבו ותבינו אם אתם רוצים לקחת את זה איתכם. אתם חייבים לאהוב את המוצר. בלי אהבה, לא משנה איפה אתם עומדים. איך בניתי עסק בקוסמטולוגיה? אהבה למה שאני עושה, אהבה לתוצאה. אני עושה ככה, יש אנשים שלא אכפת להם. אני מכירה לידרים שעושים משהו אחר, וטוב להם בביזנס. הביזנס שלנו זה ביזנס לא קל, אבל אנחנו לא צריכים להשכיר מקומות. אנחנו לא צריכים מיליון דברים לעשות מה שחייבים בביזנס אחר. אנחנו חייבים להבין מה זה הבקבוק הזה. כן, אומרים, לא צריך ללמוד. אני חושבת, כן צריך ללמוד קצת מה עושה זה ומה עושה זה, ואיך אפשר לקבל כיף מהתפוז. למה תפוז זה טוב? להסביר מה זה כסף. יש כסף בדוטרה. אבל שאומרים לי, אוי, באמת, כמה קיבלתי שם? 175 שקל? אני אסביר לך מה זה 175 שקל. זה 175 הכי מתוק, שמתי שקיבלתי את זה פעם ראשונה, לפני שנה וחצי, זה מי שלא מעריך את ה-175 הראשון בדוטרה, הוא לא יעריך את ה-17,000 שקל בדרגה הפלטינום שקיבלתי, ואני לא מתביישת להגיד את זה. אני לא מסתירה סכומים בדוטרה. כמה אנחנו עובדים. אנחנו הולכים לעבודה, עובדים 8 שעות, 10 שעות, 12 שעות, שעות נוספות. למה אתם חושבים שבדוטרה בשביל להתפרנס צריך פחות זמן? למה אתם חושבים שאם אנחנו נעשה ככה, והכל בסדר? לא, צריך לדבר עם אנשים. לא להכניס בהם שום דבר. לדבר איך זה עזר לי, איך זה עזר לאח שלי, שלא התגרש בזכות שמנים אתרים. איך זה עזר, אני לא מדברת על מחלות, כי ארומתרפיסטית יש לי זכויות, יש לי המון זכויות, אבל לפעמים אני שומעת, דוטרה זה מחלות, חס וחלילה. דוטרה זה holiday peace, זה נובגות,
זה holiday joy שאנחנו איזה שותים מחלות. יין. אני אוסיף קצת פלפל, כאילו עכשיו, אתמול בדיוק המטפלת שלי שקיבלה לי יום הולדת שמן מגנוליה, ויש לה בעל, כן? היא מאוזבקיסטן או מטורקיה, ממש סיפור. עכשיו אתמול מלנה, אני לא יודעת מה זה מגנוליה הזאת עושה. קודם כל הוא לקח לי אותה. דבר שני, אחרי שהוא משתמש בה, אני לא ישנת לילה. את מבינה? אז איזה מחלות פה? איזה מחלות פה? על מה את מדברת? לא, כאילו, יש במקצוע שלנו גם את זה, ברור, לעזור לאנשים, אבל כן. אנחנו בשמח, אנחנו עוזרים. אני עזרתי למאות אנשים לישון בלילה, אנשים שלא היו מסוגלים. אחד שהייתה אחות 10 שנים, היא לא מהמם, ידעה לישון בלילה בגלל שהיא אחות לילה. מהמם. שילד שלה לפעמים אומר, אמא, תגידי לי, יש מקצוע לילה, אמרו לי בכיתה, זה זונה. את עובדת בלילה כי... מסכן הילד. ואימא וואי, שלך עובדת בלילה. היא כל כך צחקה איתי, למה? כי היא כבר לא עבדה לילה והיא לא ישנה לילה. תוך חודש לעזור לבן אדם לישון ולראות חלומות? כן. זה לא שמח? כמה זה, פעמים רציתי לזרוק הכל. זה בדיוק, זה התחושה הזאת שאני נבחרתי על ידי קדוש ברוך הוא להביא נס לעולם דרך שמנים. כאילו קיבלתי את הזכות האדירה הזאת, כי סיפרו לי, מספרת היום לאנשים, וזה משנה להם חיים. כמה האנשים שינו את החיים בדיימונד קלאב האחרון? 71, נכון? אה, 71, כן. 71 איש הצטרף אלינו בדיימנד האחרון. אז זה מטורף, אתם לא מבינים, כל אחד ואחד מהם עכשיו חווה בבית את הניסים הקטנים האלו. עכשיו, מה הפואנטה? יש אנשים שמכניסים את האנשים למערכת של דוטרה, נשרפים אותם, הם מקבלים מהבית ערכה, ואז נשארים תקועים עם הערכה. והעסק של אלונה הוא גודל ומשגשג מסיבה אחת מאוד מאוד חשובה. כי אחר כך אנשים מקבלים ליווי, הם מקבלים הסברים, הם מקבלים שיחות האלו, ואז הם מתחברים לשמנים, ואז ניסים נכנסים לחיים שלהם. וזה, אני חושבת, באמת, משהו המיוחד, אהבת אנשים, שלא רק להביא את המוצר עד הבן אדם, להביא את המוצר עד המוח שלו, שהוא הבין, שיקלוט וירגיש אותו, וידע להכניס אותו לכל רגע בחיים. עכשיו, כאילו, אין דבר כמעט בבית שאני לא יכולה לעשות אותו עם השמן יותר טוב. אלונצ'יק, זה מה שאני אומרת להם. אני מודה לך אני מותק. לא צריכה, עכשיו אני אגיד את זה, אני מהמם, אומרת להם שאני לא צריכה אותך לחודש אחד. היא אומרת, מה נעשה? תביני, החודש הראשון הוא לא אכפת לי ממנו. את הולכת ללמוד, את הולכת להבין מה זה. את הולכת, ולא אכפת לי מה תקני בחודש השני. לא, אכפת לי שתביני בחודש השני, ותתקשרי עליי, ואני אעצור אותך בקנייה שלך. אני אגיד לה, סליחה, לפני 25 יום לא רצית לקנות, פחדת מהמילה. מה את עושה עכשיו? יצא 400 יורו, חכי, חכי, לא, לא, לא. לא, החודש לבונה במתנה, יש לנו חודש הבא, חכי. בחודש הבא נעשה עוד הזמנה. כן, זה זה מה אחריות. שקורה. זה זה, מה שקורה. אני רוצה להגיד לך שאנחנו כל פעם כשאנחנו מכניסים את הבן אדם לתוך הארגון, זה כאילו מכניסים בן משפחה חדש הביתה, והוא צריך לקבל את היחס, ואצלך השגשוג של הארגון וצמיחה, אני חושבת, והישג בדיימונד קלאב, זה בעיקר בגלל שאנשים לא רק הצטרפו, שאנשים אחר כך המשיכו לעשות קניות כבר במודעות, ובהבנה למה הם צריכים לעשות את זה. וזה ממש הישג ענק, ליצור קהילה תומכת ומלמדת, ואני יהיה עוד מצדיעה בעתיד. לך. אני לא הייתי הרבה, לנה, לא הייתי בגלל זה שיצאתי כל שנה לכל מיני מקומות בישראל, אני יכולה להגיד שלא הייתי הרבה בזום. עכשיו גדלתי, והבאתי לראש שלי את דינה רבקה, שעכשיו לימדה אותי, כי דוטרה, לא דוטרה, אהבה, זה לא קשור לדוטרה עכשיו. כי אחרי שהגעתי עד הפלטינום ודיברתי איתך, ואת אמרת לי שאני לא יכולה להמשיך את זה ככה, אני צריכה לבחור מי יהיה אדמיניסטרטור בקבוצה, ובחרתי את דינה. ועכשיו דינה בנתה לי יום, כאילו אני ינשוף.
זו משימה מאוד טובה, שתבינו שמתי שאנחנו רוצים משהו, אין אני לא יכולה. בשביל להיות בזום, ב9:30 בבוקר זום הראשון, וב10 זום השני, אני מינימום צריכה לקום ב7:30, סליחה, כי אני כזאת. אז אני אומרת, דינה, מה, את נורמלית בכלל? הראש שלך עובד נורמלי? אני? היא אומרת לי, מסתכלת מול העיניים שלי, ואומרת, את. ואיפה אני יושבת? קודם כל, דינה, תודה לך על הרעיון, והמסגרת מאוד חשובה. אני חושבת שהפגישות האלו הן באמת שיחה מהלב, שיחה מהבטן, וזה נורא כיף שאת התחלתם אותם, כי כל פעם אפשר להביא עוד ועוד אנשים שמה שנקרא ידבקו ממך, כן? נורא באש כיף הזאת. שיש כן. לי אתכם. את כמו, נראה כיף. לא סתם חנוכף, אלונה חנוכף, כי את באמת, את כמו שמש הזה שמעביר אש לכל האנשים שעוד לא דלוקים, כולם דולקים. שמסביבך שתמיד יהיה חנוכיה דולקת, מלאה של אנשים שהם מאוהבים כמוך באנשים ובשמנים. וואי, אני מאחלת לך באמת גם שנה אזרחית טובה, ושתהיי בריאה, ושיהיה לך המון כוח, כי הכוח שלך הוא הולך לעולם לטובה. את יודעת, כמו שאומרים, גם אנרגיה של האטום יכולה להיות פצצה ויכולה להיות חום ותמיכה, וזה קשור בכוונה. אצלך הכוונות הן רק לשפר ולהעלות את האנרגיה בעולם ולעזור לאנשים, אז שיהיה לך אנרגיית אטום בגוף תודה. ובנשמה, תודה. באמת, להביא את הבשורה לכמה שיותר אנשים. אלונושקה, תודה רבה לך על הפגישה, אני מאוד מאוד תודה. מעריכה את זה, שהזמנת אותי והרשית לי לשאול אותך שאלות, כי אני לא מורה שלך, אני חברה שלך, אני אוהבת אותך, ואני מסתכלת בך בגובה העיניים, כי את כמוני, אבל אולי אפילו יותר, כי אנחנו מאותו גנטיקה, וכיף שיש בסביבנו אנשים כמונו. זה באמת ברכה לפגוש אנשים שהם שלך, אנשים שלך. את בן אדם שלי, אני בן אדם שלך. אוהבת תודה. אותך מאוד. אני רוצה מאוד מאוד. לאחל לכולם, ושתמצאו לידרים, חברים. זה גם לידרים, כי באמת לפעמים אני צריכה להיות, דווקא פולינה ודינה אמרו לי שאני לפעמים קשה מאוד. טוב, זה בשבילי הייתה קומפלימנט. בשבילי זה היה משהו טוב שהם אמרו לי את זה, שאני יודעת לעשות ככה יהיה ולא יהיה אחרת, כי חשבתי אני אחרת. ומה אני רוצה לאחל לכם? חשוב מאוד, תמצאו אנשים שאתם בונים, תחשבו, לא משנה, דוטרה, שום עוד עסק אחר, שיהיה לכם, שאתם תנשמו בצד אחד, ביחד לאותו צד עם הלידרים שלכם. ברוסית קוראים לזה דשת в одну сторону вместе. אמן, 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 על כל מה שאמרת. ו... אני רוצה להגיד לכולכם, אני יודעת שתסתכלו בהקלטה, שיהיה לכם נובי גוד שמח. נובי גוד בשבילי זה חג שהבאתי אותו מילדות, שאני לא זוכרת אותו. למה כזאת? למה? כי אני לא זוכרת הרבה דברים בחיים, ואני לא זוכרת דברים רעים. ותמצאו נס על ידכם. תמצאו маленькие моменты счастья. הרגעים הקטנים של אושר. הרגעים הקטנים של האושר, שהם לבקש מחברה לדבר בטלפון. לא לדבר על מה שקשה, סתם למצוא סיבה. ללכת עם בן אדם שאתם אוהבים אותו, לכוס קפה החוצה. למצוא דברים הקטנים שמזה גודל אושר הגדול. למצוא חברות, אוזניים, עיניים, למצוא ילומים בדוטרה. אני לא אומרת שזה סוף. אני את חצי, אולי את שליש מצאתי. самые главные свои подлежащие. יש דברים שאני לא יודעת בעברית. ברוסית יש, גם בעברית יש כזה, подлежащее и сказуемое.
וואי, זה קשה לי לתרגם, אני גם לא מכירה את זה, לא למדתי בבית ספר, זה משהו מה... זה יש נושא ראשון ונושא שני. אל תחשבו שנושא שני הוא פחות חשוב מנושא ראשון. הוא יותר חשוב לפעמים, כי אנחנו בונים את העסק בדוטרה על כל הקבוצה. כל הקבוצה חשובה, וכל אדם ואדם הוא חשוב. פשוט צריך למצוא אנשים שיכולים לדבר איתו ולתת לו תשומת לב. נכון. אהבה. הדבר האחרון, וכולם שואלים, איך הצלחת? אהבה. עד כמה שאתם לא תאמינו לנשמה שלי, עד כמה שזה אמת. אהבה שמסביבי ואהבה שבי, בפנים. נכון, אבל אהבה מזה של... התחלנו, כי זה הכל, זה, ומסיימים מזה. כן, כן, זה ההתחלה והסוף, זה המהות. ומסכימה איתך, אלונושקה, אין עלייך, את מלכה בלי כתר. יש עליי. את באמת מלכה בלי כתר, וזה דבר נדיר, וזה כיף ואושר להיות איתך ביחד, ומאחלת רק לך ולכל היהלומים שלך, ומלכות שיש איתך בקבוצה, לפניקסים שלך, שיהיה לכם שנה פורחת, ושתגדלו ותצמחו, ושתעלו, תעלו בסולם המצוות, תעלו בסולם המצוות וסולם הדרגות. שהכל יקרה איתכם בשנה הזאת, ושיהיה לנו שלום לעם ישראל, אמן. כתוב ושנוכל. פה על הפניקס שלי, אתם צריכים כן, לדעת מה זה. זה כן. פניקס. אנחנו פניקסים. כי התחלנו הכל מאפס ביחד עם לנה, בזכות החיבוק שלה, וכתוב שם, זה פניקס יהודי, כתוב שם באותיות העברית, בזכות דינה אנחנו כאלו, כתוב שם עם ישראל חי. אז שיהיה לנו הכי חשוב אמוציות טובות ובריאות. אם יהיה לנו בריאות ואמוציה בפנים, אדפטיישן להכל, אנחנו נצליח לשבור מה שאי אפשר לשבור. אמן, אמן. זהו, טוב, עם תודה. ישראל חי, וניפגש בקפה, סליחה, ב-MG הבא עם אלונה. טוב, ביי ביי ביי. ביי.